בית החולים שניידר הלכה אמש לעולמה הפעוטה אדל ביטון, שנפצעה לפני כשנתיים קשה בפיגוע יידוי אבנים בכביש חוצה שומרון. רק בספטמבר האחרון השתחררה מבית החולים בתום שיקום ממושך. הנה, אתה חייב להגיד לי את השם עוד פעם. אני לא... מאויה קבה. מאויה. מאויה קבה. פרמדיק מגן דוד, שטיפל בה מיד לאחר הפיגוע והמשיך ללוות את המשפחה. שלום וברכה. שלום. אתה נוהג ללוות את כל המשפחות של אנשים שאתה מציל? אני נוהג ללוות הרבה משפחות. כן? כן. הערבוב הזה לא קשה לך? קשה, אבל אין מנוס מלעשות את זה. זה משהו שמחזק אותנו. בעבודה שלנו, אם אתה לא מלווה ואתה... במיוחד האנשים שאתה מציל, אז אתה נשבר מתישהו. למה? כי אתה רואה את המוות. אני חייב להגיד משפט שב-15 שנה שעבדתי במדע, הידיים שלי, זה לא נשמע טוב, אבל מגועלות בדם. זה לא רק תאונות דרכים, זה לא רק פציעות, אבל לצערי פיגועים ואירועים חבלניים בארץ. בהקשר לאדל, קודם כל אני משתתף בצער המשפחה. מבחינתי אני איבדתי אחות, איבדתי בת. נכון שאני פרמדיק ערבי אומנם, והפיצול אישיות אצלי לפחות, כי פרמדיק שטיפל בפיגוע, בפצועה שהיא יהודיה, ילדה תינוקת שגרה בהתנחלות בשומרון, זה לא מובן מאליו. לא, אתה, כשאתה נמצא באירוע ואתה עושה את הפעולה, אתה מרגיש את את הכוחות השונים מתנגשים בך? כן. זה הגיע לסי בפיגוע בכפר סבא. אני, שבאותו הרגע שאני עושה פעולות החייה על פצוע, אנשים שעמדו מאחורי הגב שלי, צמוד אליי, צעקו מוות לערבים. אז תאר לעצמך איזו סיטואציה אתה נמצא בה. אתה מציל חיי יהודי שנפגע בפיגוע, שמחבל ערבי ביצע אותו, אתה עצמך ערבי ויהודי מאחוריך צועק מוות לערבים. אז אין לך קודם כל מי שישמור על הגב, באותה שנייה אתה לא רוצה שידעו שאתה ערבי, ואפילו היו מקרים שנפגעתי אישית. אני לא נפגע מבחינה פנימית, אבל לדוגמה במשפחת פוגל, אני הייתי אחד האנשים הראשונים שנכנס למשפחת פוגל. ושם נתקלתי בסיטואציה של רק בארץ אפשר לתקל בה, ואני לא מצליח להבין אותה. אני עד היום חושב עליה, זה, קודם כל אני מצולק. זו צלקת משפחת פוגל, זו צלקת שנמצאת אצלי על הלב, ואני לא שוכח את זה. אתה פוסט-טראומטי בגדול, נכון? לגמרי. אני חושב שבאה אליי מישהי שמתנדבת בארגון שעבדתי בו ואומרת לי שצילמתי, היה שבת והחבר'ה שם דתיים, אני צילמתי בכוונה בשביל להוציא לתקשורת ולהראות לעולם את מה שהפיגועים ומה שהמציאות בארץ עושה. והתמונות שפורסמו בתקשורת על ידי משרד החוץ, זה תמונות שאני צילמתי, שבא מישהי... של משפחת פוגל. נכון. טבח שהיה שם. נכון, זה טבח. נכון. ושבאה אליי מישהי שהיא מתנדבת בארגון שעבדתי בו ושאנחנו מכירים, ואומרת לי, אתה מצלם כי אתה שמח כי עציתם לנו את זה, אז לא צריך להיות פרמדיק, צריך להיות בן אדם עם כוחות ברזל בשביל לספוג את זה. לגבי אדל, אני אמנם לא הייתי במשמרת, אבל הרגשתי שליחות לצאת לשם, השתתפתי בחילוץ של אדל. ספר לנו על מערכת היחסים שנרקמה עם המשפחה שלך. אני בא ממקום שקשר דם זה הקשר הכי חזק. ואדל ביטון... אתה נכון? מהכפר אום אל קוטוף, נכון? ליד חריש. קשר דם, זה מה שמחבר אותי עם אדל ועם המשפחה שלה. אני פשוט נגעתי בדם של אדל, שלקחתי את אדל לידיים, אדל הייתה מתה ללא דופק, ללא נשימה. ונלחמתי עליה, וחבל שאין לי המלחמות שלנו. חבל שאני צריך ללחם על תינוקת בשביל להוציא אותה מהדום לב שהמציאות גרמה לה. למה אני לא צריך ללחם על תינוקת שתגדל בחברה נאותה? אני גם פונה לתקשורת, כי אנחנו חיים במציאות שאפילו אתמול שהתראיינתי, תוך שנייה נכנס איזשהו דוח מבקר, לא מבקר, לשנייה חותכים אותי, זהו, אין לי במה לבוא ולנסות לשנות את החברה, לבוא ולנסות להגיד את מה שאני חושב. אחרי 15 שנה של משחק דמים, אחרי 15 שנה של מתים, של פצועים, שראיתי שאני רוצה לנצל את הבמה הזו. וגם יש לידי את השר ישראל כץ, שדווקא נראה לי בן אדם מאוד נחמד,
שאני מאיפה שבאתי תמיד צוירת כבן אדם ש... שהוא ימני, ש... לא להפך, הנה אנחנו מחייכים ודיברנו, שאלי, אנחנו יכולים לחיות ככה ולחייך אחד עם השני. אני לא צריך להגיע, לצערי, היום, אנחנו, כל... אנחנו עכשיו במערכת בחירות. תראה לי פעם אחת, שמפלגה אחת שבאה והראיתה איזשהו סרטון על, על, על לקבל את האחר, על סבלנות כלפי האחר. אין. מצב חברתי, כלכלי, אבל איפה אנחנו, איפה אנחנו, איפה העם, איפה הפצועים? למה אדל ביטון צריכה היום לקבר? למה מלאך קטן כזה צריך למות? יש לי תינוקת, שבת 9 חודשים. ושמה? שמה רומי. ו... ואני שוקל להוסיף לה לשם את רומי אדל. רציני, אני מאתמול שוקל את זה, כי אני לקחתי את האירוע של אדל קשה מאוד. ושאני בא ומחבק אותה, הדבר היחידי בתור אבא שאני צריך, תראה איזה מציאות, שאני צריך לזכר, זה באבא של משפחת פוגל שמחבק את התינוקת שלו ושניהם מדקורים ומתים בחדר, וזה הדבר הראשון, זה דבר שאני כל יום רואה מול העיניים. אני לא מצליח להתנתק מזה. אני מאשים בזה את הפוליטיקאים, אני מאשים את החברה, אני מאשים את הרשתות החברתיות ואת חופש הביטוי. אני בעד חופש ביטוי. אבל חבר'י, חופש הביטוי צריך להיות לו גבול. אנחנו, אני, יש לי יותר מ-5,000 חברים בפייסבוק. אירוע קטן, אני חייב, תן לי רק עוד משפט. אירוע קטן, אני ישר על הקיר רואה, מוות לערבים עכשיו, לי לא נעים כלפי החברים שלי שרושמים את זה על הקיר, אצלי. אתה אומר, הבעיה של החברה הישראלית שלמשל, אני אגיד את זה ואני אגיע להגיד את זה. למשל, יש פוליטיקאים כמו חנין זועבי וכמו ברוך מרזל שעכשיו מנסים לפסול אותם. חבר'ה, לא כולנו חנין. לא כולנו חנין. התקשורת מראה את הדבר הקיצוני בחברה ובאים אנשים שרואים את זה ומשליחים את זה עליי. לא כולנו חנין, לא כולכם ברוך מרזל. יש אנשים טובים בחברה. אני חושב שאתה האיש הכי חשוב שאנחנו דיברנו איתו בשנים. יש לי עוד הרבה דברים להגיד ולהשמיע, אבל הבעיה שאין לי במה לזה. אתה מקבל כאן את הבמה, אתה מוזמן אלינו. תמיד, באמת, פשוט מוזמן אלינו. אני לא יודע הכי חשוב שידבר בשעה הקרובה. זה סליחה, ועוד מכבודכם. ועוד משהו, אני חייב להגיד. אנחנו חייבים לסיים, אנחנו מזמינים אותך כבר עכשיו, יש לך כרטיס פתוח, כדי להשלים את כל המסרים ש... שלא אמרנו. אני יכול להצטרף במשפט אחד, קודם כל להביע תנחומים למשפחת ביטון. הסבתא רחל ביטון, אני עובדתי קרוב ל-20 שנה במסירות. ליוויתי את כאבי המשפחה, את המאבק. אני פוגש כאן את מאוויה ואני מלא הערצה. לאזרחות, למופת שאתה מגלה. ואתה כמו כל אזרח אחר, רק יותר טוב. התיאורים שתיארת כאן בעצמך, מצד אחד, מעשה רצח נוראים של משפחת פוגל, של תפירת תינוקות וששמעו את התינוק בוכה, גם חזרו כדי לדקור אותו בהריסה, במיטה. אתה גם טיפלת באדל אחרי שנרגמה באבנים, שזה מעשה פיגוע לכל דבר, ואתה רואה כל אדם כמו שהוא בתור אדם, בלי קשר למוצא ולשיוך. מי שקורא לך קריאות ומשמיע גינויים, צריך לגנות אותו בכל תוקף. זאת לא החברה הישראלית אגב. אתה יודע, אני ימני, כן. זהו, קצת החברה. אנחנו נוהגים בשוויון מלא כלפי כל האזרחים הערבים, כלפי כל היישובים, גם בתחום שאני עוסק, וכל אחד בתחומים שהוא עוסק. ותבורך קודם כל על מה שאמרת. אבל רק שנייה, בכלל, תן לי רק שנייה, משפט אחד. אני יודע שנגמר הזמן. שיקח את הזמן שלך. לא, לשנייה, שאלה, תני לי דקה משלך. לא, חופשי. אני חייב לציין משהו, ושכל העולם ישמע את זה. אדל ביטון אומנם נפטרה שנתיים אחרי הפיגוע, ואתמול אמצעי התקשורת, כל אמצעי התקשורת העלו שאדל ביטון נפטרה. אדל ביטון לא נפטרה. אני צועק את זה ואני צועק לשמיים. אדל ביטון נרצחה בפיגוע. נכון שמתה שנתיים אחרי זה, אבל נרצחה. צריך לציין את המשפט, את המילה נרצחה. יש לך הרבה גדול לדבר כך. כן, אני אומר שהיא נרצחה בפיגוע, שעשו אותו מחבלים, והיא נרצחה ולא נפטרה. תודה רבה שבאת. אפשר להיות חבר שלך? אפשר לדבר איתך? כל הכבוד. אפשר? כן, אנחנו תמיד, ובמיוחד לצערי ערב בחירות, אנחנו חברה מאוד משוסעת, עם המון קבוצות שבטיות, ויש איזו נטייה להחליף את השיח בזמן בחירות. להרחיב את השסע, לפעור את הפער עוד יותר, ולפעמים צריך איזו תזכורת פשוטה שכולנו בני אדם. כן. קיבלנו את התזכורת הזאת. תודה רבה שבאת להביא אנרגיות אחרות, כי תכף האנרגיות...